עוד אופציה נחמדה, להכין מתלה לתמונות. ככה גם אפשר שוב להחליף אותו כל פעם כשיש לנו תמונות חדשות. אל תשכחו לפתח תמונות. היום בעידן המצלמות הדיגיטליות לא מספיק מפתחים תמונות בעיניי. זה נכון. אז אין כמו לדפדף, זו חוויה אחרת. זה כמו לקרוא ספר, אי אפשר לקרוא אותו רק מהמחשב. הילדים כל כך אוהבים לשבת ולראות את התמונות, מדהים. נכון, וגם לשבת ביחד, אחד קרוב לשני, לרחון על אמא או אבא. אז זה המתלה שלנו היום. אני קניתי פה מסגרת יפה, מסודרת, מעץ. אפשר גם להכין כזאת, שוב, מקאפה או מקרטון. לקחת את הקרטון הזה, ואני כבר חתכתי, אז בואו נוציא את המסגרת. איך חתכת? בדיוק, הוצאתי באמצע מלבן, ויצרתי בעצם כזאת מסגרת. את יכולה להתחיל לקשל אותה מסביב, בינתיים אני אספר מה עשינו פה. כל מה שעולה על רוחי? כן, מה שעולה על רוחך. אנחנו צריכים חבל, חייכנים. כדי לקשור אותו מצד לצד. תמונות משפחתיות כמובן, זה היום בתוכנית. עטבים של כביסה, פשוטים. כל מיני חרוזים יש לנו כאן, אבנים יפות, אבני נוי, פייטים, גואה שאפשר לאתר את המסגרת לתמונה, ועוד כל מיני חפצי עץ כאלו קטנים שגם אותם אפשר להדביק. בכל חנות אתה בעצם יכול לקנות אותם. בכל חנות לכם, בדיוק. גם חיות. אני עשיתי פה כל מיני רעיונות, לקחתי פה אזור שהוא כחול יותר, אזור שהוא יותר חייכן ולבבי. כאן לקחתי פשוט קוקיות שמצאתי, שכבר לא משתמשים בהן, תמיד קונים חבילות של איזה 100, ופשוט הדבקתי לעטף שהוא ממש גדול, דרך אגב, אפשר לשים בו אפילו פתק. זה יכול להיות לפתקים וכל השאר... אבל אתה לא יכול להשתמש בקוקיות. תמונות. בקוקיות אי אפשר להשתמש יותר, מה שמדביקים, אבוד. כן. וגם כאן לקחתי עוד עטף גדול כזה, ואפשר לשים בו איזשהו פתק, איזשהו נייר שאנחנו רוצים להשאיר הודעות. לחבר. להשאיר הודעות, בדיוק. כאן תלינו כל מיני תמונות בשני חוטים, אם יש לכם מסגרת יותר גדולה כמובן, אפשר להוסיף עוד. זה כמו שתולים כביסה, אחד מעל השני. זה הדבר הראשון. הדבר השני שאפשר להכין, את בינתיים מקשטת לנו מסגרת יפה? משתדלת. יופי. מצליחה נהדר. ואנחנו נכין עכשיו קולאז'. אתם יודעים, כל ההורים מכירים את זה שפתאום ביום המשפחה או בכל יום אחר באמצע השנה, הגננת או המורה, או המורה או הגנן כמובן, מבקשים מכם קולאז' משפחתי. אז הנה הפתרון, הכינותי מראש, אתם תכינו מבעוד מועד. מה מכינים? לוקחים כל מיני תמונות שאתם אוהבים, מצמידים אותם אחת לשנייה, ומה שעושים זה פשוט מדביקים מסביב כל מיני או גואש או פייטים וליצור רגע, את זה אני חייבת לראות. איזושהי מסגרת. את תראי, בוודאי. הפטנט שעשינו פה זה שהגבנו תמונות. איך מגביהים תמונות? לוקחים קופסת גפרורים כזאת, פשוטה, מדביקים אותה על הפלקט בעצם, על הקרטון הקשיח, על הקאפה, מדביקים עליה את התמונה. הנה אני אראה את זה, אני אראה קצת, ואז אפשר לראות מכל הכיוונים. זה בסך הכל קופסת גפרורים פשוטה, וככה אנחנו מגביהים בעצם. אפשר להגביע כמה אייטמים יותר, למשל את הילד פה באמצע, אם אתם רוצים להגביע את הילד שזה שלו, לדוגמה, או את ההורים שלו, את אבא או אמא משני הצדדים. ואז יש לנו בעצם קולאז' משפחתי, גם לתלייה, והכי חשוב, כשיבקשו מכם, ותאמינו לי, יבקשו מכם, אתם יודעים את זה. כל שנה. כל שנה מחדש. כל ילד. שיהיה לכם כיף והרבה משפחתיות. אני בטוח שכשהכנתם את כל הדברים האלה, נזכרתם בכל כך הרבה סיפורים משפחתיים. הרי יש המון סיפורים פיקנטיים שאנחנו חושבים על התמונות האלה המעניינות, כל מיני דברים עסיסיים שעוברים מדור לדור. אז מה שמותר ומתאים לילדים תספרו. הייתי שמח גם לראות את התגובה של דודה או של סבתא, שיקבלו את התמונה המשפחתית הזאת שהכנתם להם במתנה. נכון. אני מקווה גם שהרווחנו עוד משהו, מפלס התמונות המפוזרות בקופסאות ירד קצת. ותוך כדי הדבקה, גזירה וזיכרונות נעימים, הספקנו גם ליהנות. אני מאוד נהניתי, ככה זה עם תמונות משפחתיות, תמיד נזכרים בכל מיני דברים מעניינים. ומה שהכי חשוב זה, תמונה אחת על המקרר שווה 1000 מילים. תודה שהייתם איתי.